איך בשנת 1608 היה אדם בשם גלילאו גלילי, והוא פיתח טלסקופ בקוטר של 2 מטר, הוא זקף אותו לשמיים והוא גילה שיש יותר מ-6,000 כוכבים. עד לאותו דור כל העולם סבר שיש בין 6,000 ל-8,000 כוכבים. למה? אין לנו את מה שאיננו רואות. מה, אנחנו יכולים לראות שיש עוד גלקסיות? לא יכולים לראות. למה אני מספר לכם את כל הסיפור? בואו נראה. כאן, אחרי חורבן בית המקדש, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם נושא אישה על אשתו הראשונה וזוכר את מעשה הראשונה, ואתה עזבתנו, שכחתנו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי, י' ב' מזלות בראתי ברקיע, ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיים, ועל כל חיים בראתי 30 לגיון, ועל כל לגיון בראתי 30 רעתון, ועל כל רעתון בראתי 30 קרטון, ועל כל קרטון בראתי לו 30 גסטרה, ועל כל גסטרה תליתי בו 365 אלפי, ריבו זה רבבה, כוכבים, כן, וכולן לא בראתי אלא בשבילך. שי"ב זה 12, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 365 על 1,000, כן? 365 אלף, תוסיפו עוד 4 אפסים של ריבו, רבבה, כוכבים, מספר הכוכבים המדויק בעולם, כמו שניתן לעם היהודי לפני 3,300 שנה, זה מספר הכוכבים המדויק בעולם. והיום, אם תראו מה אומרים אנשי המדע, למי שיש אינטרנט, ייכנס לבריטניקה, בריטניקה אונליין, במילה stars, כוכבים, ושם כתוב, the number of the stars in the universe today is approximately 1 in 18 zeros. מספר הכוכבים המשוער בעולם כיום, מהספים מה שהגענו עד היום, הוא 1 ו-18 אפסים. איך הם יודעים? פשוט מאוד, הם שלחו לוויינים, הרבה לוויינים, הם צילמו את הגלקסיות, ויש מגה קומפיוטר שפשוט סופרים את כל הנקודות שהם צילמו. במחקר של הרבה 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 שנים ומיליארדים של דולרים, הגיעו למה שהיהודי, אני מהמקל שהיה הולך לפני 2,000 שנה, כבר ידע בלי כל המיליארדים האלה.